אתם יודעים? היה פעם בית המקדש, בית המקדש חרב. הייתה עיר שנשארה 52 שנה לאחר מכן, קראו לה ביתר, ביתר. 52 שנה עדיין נשארה ביתר על תילה, והיה שם יישוב גדול מאוד של מיליונים של יהודים שחיו שם. אדריאנוס קיסר בא וכיתר את העיר, והוא חשב כבר לעזוב את המקום וללכת, ללכת, ללכת. למה ללכת? לא יכול לכבוש, זה היה כמו מצדה. אי אפשר לכבוש, הוא עמד לתייש עד שבא אליו כותי אחד, ואמר לו, תשמע, לעולם לא תוכל לכבוש את העיר הזאת. אתה יודע, יש שם יהודי אחד זקן, קוראים לו רבי אלעזר המודעי, הוא מחזיק את כל העיר הזאת. הוא מתפלל כל יום לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישמור על העיר ועל תושביה, ושלא יעונה להם כל רע. הוא. אמר לו, אז מה נעשה? אמר לו, אם תמתין, אל תתייאש, אני אנסה לעשות משהו, אני מקווה שיצליח. חדר לתוך העיר דרך הביוב, נכנס, התקרב לרבי אלעזר המודעי והיה מלחש באוזנו בשעת התפילה. ועשה ככה, הוא דאג שיראו שהגוי מתלחש עם רבי אלעזר המודעי. בר כוכבא היה אז, בר כוכבא, היו לו 200,000 לוחמים קצוצי בהונות. מי שרצה להתקבל ליחידה של בר כוכבא, צריך לקצוץ את הבוהן. אם יש לו אומץ לשים את היד, חלע, להוריד את הבוהן, הוא יכול להיות אצלו בחיים. חכמים אמרו לו, עד מתי אתה עושה את ישראל בני מומין? עד מתי? אז הוא החליף את הקבלה, תנאי הקבלה, ואז הוא אמר, כל מי שעוקר ארז, מתקבל. מי שלא עוקר ארז, לא מתקבל. אתם מבינים מה החיילים שלא היו? זה היה בר כוכבא. בר כוכבא הודיעו לו שהדוד שלו דיבר איתו גוי, וכנראה שהוא רוצה לתת תנאי כניעה. קרא לו, אמר לו, מה דיברת איתו? אמר לו, הייתי בשעת התפילה, לא שמעתי בכלל מה הוא מדבר איתי. לא קיבל את זה, חשב שהוא מסתיר ממנו, נתן לו בעיטה אחת והרג אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה ייבשת את זרוען של ישראל, ידך יביש תביש. ובר כוכבא מת, נחש יקישו. ברגע שנפל בר כוכבא, פרצו הגויים ושחטו שם 8 מיליון יהודים. נחלי הדם היו 3 מינין לתוך כנרת. גובה נהרות הדם, מתאר המדרש, עד צווארי הסוסים. מכל ההרוגים לאחר מכן, אדריאנוס הרשע, עשה גדר לכרם שלו. היה לו כרם 18 מיל, שזה קילומטר בערך, על 18 מיל. 18 קילומטר על 18 קילומטר. והוא עשה את כל זה גדר מהגופות של החללים. הוא שם גופה על גופה על גופה בגודל 3 אמות, כמטר 80, על 18 קילומטר, 18 קילומטר. אתם יודעים מה זה? אתם אומרים בברכת המזון, ברכה רביעית, הטוב והמתיב. למה אומרים הטוב והמתיב? רבן גמליאל תיקן את הברכה הזאת. הטוב שלא הסריחו והמתיב שניתנו לקבורה. אתם יודעים איזה צחנה הייתה צריכה לעלות מריח הגופות? הדבר הכי מסריח שיש, רחמנא ליצלן, זה גופת האדם. 3 שנים זה היה כך, בשמש, בגשם, בכל, מיליונים ככה גדר, להתפאר בפני העולם, לא הסריחו הגופות. אחרי 3 שנים הוא מת אותו רשע, בא כסר אחר, וישראל פדו את כל הגופות המתים בכסף רב, והוא נתן אותם לקבורה. על זה תקנו את הברכה, הטוב והמתיב, הטוב שלא הסריחו, והמתיב שניתנו לקבורה. מה הועיל בר כוכבא עם כל החיילים הגדולים, האדירים, ארזי הלבנון? מה הועיל? שום דבר. כשמת הצדיק החלוש והכחוש, רבי אליעזר המודעי, שעליו אמר הקדוש ברוך הוא, זרוען של ישראל. מי זה זרוען של ישראל? אתה ייבשת, גדעת, הורדת את הזרוע של ישראל. זה הזרוע, התלמיד חכם הזה. יביש תביש.
וקיבלנו את המכות הכי נוראיות בהיסטוריה. אין כוח, אין עצה ואין תבונה. הקדוש ברוך הוא רוצה צדיקים שבזכותם הוא יקיים את העולם כולו. נו? אז מי מחזיק את העולם? התורה אומרת, מי שמחזיק את העולם זה הצדיקים, לא מישהו אחר. ואנחנו איפה מפנים את כל המשאבים בחוכמה והדיונים והכל, איפה? אצל אלה שהולכים כמו בר כוכבה, כוחי ועוצם ידי. אתם יודעים מה אמר בר כוכבה לקדוש ברוך הוא? לא תצא בצבאותינו. אמר, רק אל תפריע, אנחנו נסתדר. אתה רק אל תתערב, אל תערב, אני אסתדר. אל תתערב, עזוב, אסתדר. ולא היה לו מרכבה, ולא היה 14, 15, 16, 17, 18, לא היה לו. לא היה לו 400 פצצות מימן, בעוד כמה גרעינים, בעוד כמה ספינות ככה, עם ראש נפץ גרעיני, לא היה לו. לא היה לו פיצוחים לשבת. לא היה לו. והוא לא פחד, באדריאנוס לא יכול. אלמלא העצה של אותו קוטי, אותו גוי, אם לא היה מת, רבי אליעזר המודעי, מי יכול עליהם? אבל מה לעשות? אצלנו ההבנה היא כמו של הגויים.